נתחיל את המשנה. 32 נסיבה ספליס, החוך מחוק הכוח, השם צבוק הסליקה ישראל, הליקים חיים ממלך אוילם, קל שקי, רחום וחנון, רום וניסו, שויכנד, מורם וקודש מוי, יבור הסלומה בשלוש הספורים בספר הספור וסיפור. זה המשנה הראשונה של ספר יצירה. אז הוא מתחיל לתאר לנו כאן סדר של יצירה. אבל לפני שהוא מתחיל לסדר לנו את הסדר של היצירה, הוא מתחיל לסדר לנו את התוארים של מי שיצר. כן? אז הוא אומר, ב-32 נתיבות של חוכמה, זה ה-32 נתיבות, אלה הכוחות שאנחנו מדברים עליהם. ועוד מעט, אנחנו קצת ניכנס לרייבד ונתחיל לראות איך הוא מסתכל על הכוחות האלה ומה יש לו להגיד עליהם. אבל עם ה-32 כוחות, מישהו, אנחנו נקרא לזה מישהו, או אפשר לקרוא לזה משהו, כוח מסוים, השתמש ב-32 כוחות האלה בשביל לייצר מציאות. עכשיו, המישהו הזה, הוא קורא לו בהרבה שמות. קור, השם, צבקות, אלוקי ישראל, אלוקים חיים, מלך עולם, כל שקי, רחום, חנון, רם ונישא, שוכן, עד מרום הקודש מה. זאת אומרת, שכל התוארים האלה מתייחסים למשהו, למישהו, שהוא יותר גבוה מ-32 כוחות, שממנו נובע הכוחות האלה, ועל ידם הוא מייצר מציאות כאשר יוצאת לפועל. אז עכשיו, בואו נסתכל, קודם כל איך הרייבד מתייחס לכוחות האלה. הוא אומר, ב-32 נתיבות, אז הוא אומר, על ידי ראשית חוכמה, יראת השם, נאצלו כוחות המציאות. על ידי התחלת החוכמה, החוכמה זה הכוח מה, זה הכוח שאין לה שום ציור, כוח שאין לה שום כלי, שאנחנו נוכל להבין אותה, אבל היא הכוח הפועלת בתוך הבריאה, היא הכוח שמייצרת את המציאות. אז בכוח הזה, נאצלו כוחות המציאות, והם 32 כוחות הנקראים בשם אלוקים. אז כאשר אנחנו אומרים, אלוקים ברא, מי זה אלוקים? זה ה-32 כוחות האלה. עכשיו, מישהו שהוא מעל הכוח של האלוקים, מישהו שמנהל את האלוקים כביכול, הוא יצר עם הכוחות האלה את המציאות, הוא יצר עם האלוקים את המציאות. והאלוקים האלה, יש להם 32 פנים, 32 דרכים, איך הם יוצאים לפועל. אז הכל כוח אחד, זה כוח יחידי. כוח הוויה שהיא קיימת. אבל כוח הוויה הזאתי, יש לה הרבה פנים, יש לה הרבה אפשרויות איך היא מתלבשת. עכשיו, ה-32 כוחות האלה, הם נרמזים ב-32 פעמים שמילת אלוקים נזכר בפרשת בראשית. בראשית ברא אלוקים, זה אלוקים הראשון. זה כבר כוח אחד מה-32 כוחות. אחרי זה, ורוח אלוקים מרחפת על פני המים. זה עוד פעם אלוקים, אבל זה לא אותו כוח של אלוקים. עכשיו זה כוח אחר של אלוקים שאנחנו מדברים עליה. ויאמר אלוקים יהי אור. עכשיו יצא עוד כוח של אלוקים. עכשיו אם נעבור את כל הפרשה, אנחנו נגיע ל-32 סוגי אלוקים, סוגי כוחות שנמצאים בתוך אלוקים, שאנחנו קוראים להם כמשפחה אלוקים. עכשיו, השם צבקות, עם כל התוארים שהוא תיאר, עם הכוחות האלה, עם הכוחות של אלוקים, הוא רוכב עליהם, ואיתם הוא מייצר מציאות. בספר, בספור, בסיפור. עכשיו, זה הכוחות של אלוקים, ואומר שהגולם שהיא החוכמה, היא נקראת האות יוד. האות יוד היא אות קטנה, שאין בה הרבה צבע, אין לה קו. ואין לה שטח, היא לא מתפשטת, היא נקראת נקודה. והנקודה היא תחילת הציור. כל ציור שתצא, היא מתחילה עם נקודה. ולכן החוכמה היא נקראת יוד. החוכמה זה כאשר יש את כל הכוחות בכוח, כל ה-32 אפשרויות בכוח. זה נקרא חוכמה וזה נקרא הגולם. הגולם זה נקרא, כמו בגשמיות, כאשר בן אדם רוצה לצייר משהו, רוצה לבנות משהו, יש לו את הכלי גולם. את החומר גלם שאיתם הוא מייצר. אז אותו דבר, היוד זה האות, שכל אות מתחיל להיות בהתחלה יוד. ואחר כך היא מתפשטת, נגיד, אם היא מתפשטת למטה, היא תהיה וו. אם היא גם תתפשט אחר כך למעלה, היא תהיה רש.
אז ככה האות מתחילה להתפשט לכל מיני כיוונים מאז שהיא מתחילה כמו יוד, ומזה יוצא כל הציורים של האותיות. אז בגלל זה החוכמה, היוד, היא נקראת כאין גולם מבלי צורה. אין לה צורה עדיין כי היא נקודה, היא מוכן לקבל כל הצורות. אז זה הוא אומר על הפסוק, גלמו רוע עיניך ועל ספרך כולם יכתבו. גלמו רוע, שראו את הגולם שהיה עוד לפני שנהיה אותיות, ואז כאשר הם יוצאים לאותיות, על ספרך כולם יכתב. ואז האותיות יוצאים לספר, ואז נהיה מזה ספר וספור וסיפור. אז פה הוא מביא על, על הנתיבות, על ה-32 כוחות. הוא אומר, מפי חכמים הקדמונים, אשר היו מתנהגים על דרך הקבלה האמיתית, וכאן הוא מדבר חכמונים הקדמונים, הוא מדבר ממש בתחילת, בתחילת הדת, בתחילת העם. כמו שמצינו למד בית נתיבות פליאות חוכמה, שקיבלו חכמי המשנה מתוך עקרי תורתם ומשפטיהם ומחלוקותם. אז אומר, חכמי המשנה קיבלו את ה-32 נתיבות האלה, לדעת ולהכיר איך הבורא ברא את המציאות. אז השורשים האלה קיבלו אנשי המשנה, על זה בנו את כל החוכמה שלהם, זה היה עיקר התורה שלהם. שהאבות, אבות העולם, אברהם, יצחק ויעקב, וכן אדם הראשון וכולי, רבותיהם היו מלאכים ידועים שלוחים מלפני הקדוש ברוך הוא, המלך הקדוש יתעלה שמו, כדי ללמדם לחנכם בנתיבות החוכמה הקדומה. זאת אומרת שאבות העולם היה להם מלאך, שהוא היה מלמד אותם את הנתיבות החוכמה. ועל ידי שהם הכירו את נתיבות החוכמה, הם ידעו לגדול ולהכיר את בורם יותר משאר האנשים. וזה מה שקרב אותם, זה מה שגרם להם שבסוף הם היו אבות העולם. וזה מה שאמרו בעלי הקבלה, זיכרונם לברכה. רבו של אדם הראשון קראו לו רזיאל. רבו של שם, שם בן נוח, קראו לו יופיאל. רבו של אברהם צדקיאל, שזה מידת החסד. רבו של יצחק רפאל, רבו של יעקב פליאל, רבו של יוסף גבריאל, רבו של משה רבנו מטטרון. רבו של אליהו מלטיאל. אומר כל אחד ואחד מאל המלאכים היה מוסר קבלה לתלמודו בספר או בעל פה כדי להחכימו להעמידו על כל העתידות. על ידי שהוא היה מלמד אותו את החוכמה, אז התלמיד היה מתחיל להבין את סדרי העולם והיה יכול להבין איך העולם יתנהל ומה יהיה בהמשך. כשהוסיפו בעלי הקבלה לחקור בעצם המציאות, כאשר בעלי הקבלה התחילו לחקור ולהבין את השורש, את המקור, מאיפה הכל יוצא, אמרו ככה, כשעלה ביתתו בחפץ המבוקש, הציל בכוח שמו מעצם זה החפץ, למד בית נתיבות פליאות חוכמה. היה שם חפץ, היה שם רצון, שבעל הרצון רצה לייצר מציאות. בעל הרצון רצה לצאת מן הכוח אל הפועל, רצה לעשות קיום. אז הוא הציל בכוח שמו, זאת אומרת על ידי השם שלו, על ידי האפשרות להכיר אותו, על ידי זה שהוא נמצא ורצה שיכיר אותו, מעצם זה החפץ, הוא הוציא למד בית נתיבות פליאות חוכמה. הוא הוציא את הנתיבות האלה, הנתיבות האלה הם שכלים מסוימים, מה זה אומר שכל? שכל אומר דרך חשיבה, דרך ראייה, כוח, כוח בבריאה שאנחנו יכולים לתפוס אותו דרך המחשבה. והכוחות האלה הם אלה שמייצרים את המציאות שלנו שאנחנו חווים אותה. כל מציאות ומציאות שאנחנו נמצאים בה, זה על ידי שכל שמציירת את המציאות הזאת לפנינו. יש בנו שכל, יש בנו כל מיני שכל, והשכלים האלה עובדים אחד עם השני בשביל לייצר את המציאות. אז כאשר הוא רצה שיקיר אותו, כאשר הוא יצא לייצר ייצור שתוכל להכיר אותו, אז הוא התחיל להשתמש עם הכוחות בשביל לצאת איתם מן הכוח אל הפועל. וקדמונים בעלי המחקר קוראים אורחות תושייה, והחכמים הקדמונים אנשי לבב הישרים והענבים, אשר היו מתנהגים בהם הדרך הקבלה, מתוך עקרי תורתם ומשפטיהם ומחלוקותיהם, הורינו שהאבות היו דוחים דרכים רבים כדי לעמוד על אל הנתיבות, זאת אומרת שאבות העולם כדי להכיר את המציאות, הם עברו הרבה תהליכים כדי שהם יבינו את הלמד בית נתיבות האלה. התכלית של הלימוד שלהם, התכלית של הידיעה שלהם, התכלית של הכרת המציאות היה שהם ידעו
מי הם אלה הלמד בית נתיבות. כי הלמד בית נתיבות ילמד אותם את השורש של כל הבריאה. אז האבות היו דרכים דרכים רבים כדי לעמוד על אלה הנתיבות שהן פליות החוכמה, אשר מסרם צדקיה לאברהם אבינו במסורת הברית, ואז הוא מתחיל לפרט, אנחנו לא ניכנס לפירוט, כי השכלים האלה הם מאוד גבוהים, ממש בשורש של הבריאה, אבל מספיק לנו לדעת שאם השכלים האלה יצא מן הכוח אל הפועל כל מה שנמצא. אין משהו שנמצא בעולם שלא יצא דרך הכוחות האלה. ולכן אנחנו אומרים שהשם הוא אלוקים בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת אין עוד. מה זה אומר אין עוד? זה אומר שחוץ מה-32 כוחות האלה שהשם נתלבש בהם בשביל להיות האלוקים, אין שום דבר שקיים חוץ מזה. כאשר אנחנו רואים מחסור במציאות, כאשר אנחנו רואים שלבן אדם חסר משהו או שאין לו איזון, זה אומר שאין לו מספיק מה-32 כוחות האלה, אבל לא שנוצר פה כאן משהו חדש. אין משהו חדש, אין משהו אחר. יש רק מחסור, כאשר אין, וזה נקרא, המחסור הזה, אנחנו קוראים לזה הפסד, ויש הוויה. הוויה זאת אומרת, כאשר משהו מקבל חיות, כאשר משהו מקבל מציאות, אז יש לה הוויה. וכאשר הוא לא מקבל חיות, הוא לא מקבל הוויה, אז הוא במצב של הפסד. וזה השורש של כל הצורות שקיימים בעולם. כל הצורות, זאת אומרת, כל הסוגי מחשבות, כל האפשרויות שיש על דברים שהם יהיו, הכל נובע מהשורש הזה, מהמקור הזה. והכל על ידי הכוח שאנחנו קוראים לו השם, שאנחנו עוד מעט ננסה להסתכל יותר קרוב על התוארים, הכוח הזה מוציא על ידי ה-32 כוחות את כל המציאות מן הכוח אל הפועל. וכאשר כבר הזכרנו בהקדמה, כאשר אנחנו לומדים את זה, אנחנו יכולים להסתכל על הבורא הגדול שבורא את המציאות, שבורא את העולם מלכתחילה, או שאנחנו יכולים להסתכל גם על האדם כאשר הוא מתחיל לחבר אותיות ומילים בשביל לייצר משמעות על העולם, בשביל לקבל עולם פנימי, בשביל לתאר לעצמו מה באמת עובר עליו, מה באמת קורה לו. אז גם שם אנחנו נגיד שב-32 נתיבות הבן אדם מתחיל לקבל משמעות בתוך החיים על ידי ה-70 לשון. שה-70 לשון בנויים על 22 אותיות ו-10 נקודות, שזה ה-32 נתיבות, זה ה-32 כוחות שעל ידם האדם יוצר לעצמו מציאות, אדם יוצר לעצמו משמעות או יוצר לעצמו עולם. וכאן אומר, לגבי היוד שאמרנו שהיוד הוא הגולם שבתוכו כל הכוחות מצטיירים, הוא אומר שכל חקיקות הנתיבות נחקקו כדור אטום בדמות יוד. זאת אומרת, כל החקיקות שנמצאים בתוך האדם, שנמצאים בתוך הכוח שיש לנו לחשוב, אז הם חקוקים בדמות יוד אטומה אשר היא גולם לכל האותיות. בו יצירו כל האותיות וכל נתיבותיהם, והיא בכל האותיות וראשיתם ואחריתם ונעלמת מכל והיא בכל בסוד מלוא כל הארץ כבודו. זאת אומרת שכאשר החוכמה יוצאת לפועל, יוצאת בכוח יוד. מה זה כוח יוד? כוח יוד זה הפוטנציאל של כל האותיות. עכשיו הפוטנציאל הזאת היא נמצאת בכל העולם. כל חלקיק של המציאות יש בה אפשרות להיות הרבה דברים על ידי הנתיבות של החוכמה שנמצאים בתוכה. אבל החוכמה היא נעלמת בתוכה, היא לא יוצאת מן הכוח אל הפועל רק על ידי הבינה. הבינה זה הכוח שמפתחת כבר ציור, שמפתחת דמיון, שעל ידו החוכמה יכולה לצאת מן הכוח אל הפועל. אז בחוכמה כולם נמצאים בתוכו כמו יוד אטומה, זאת אומרת פוטנציאל בלי יציאה לפועל עדיין. רק הכל בכוח. בגלל זה נקרא כוח מה. המלכות, כאשר הדברים כבר יצאו לפועל, כאשר נהיה מזה משהו, המלכות קוראים לה מה. השם מה. שם מה זה גם בגמטריה אדם. השם מה של המלכות היא גם קשורה לשם הוויה, כאשר אנחנו מעטים אותה עם אלפים, יוד קי וו קי, אם אנחנו נעט אותה ה' עם א' וו עם א', אז יצאת 45, שם מה.
שזה הכוח כאשר היא כבר יצאה לפועל. אבל הכוח מה? האפשרות שהיא תצא לפועל בצורה כזאת, זה מתחיל בכוח החוכמה. אז כאשר אנחנו נסתכל על, בן אדם, אנחנו נגיד שכאשר הילד נולד, אז כל הכוחות שאמורים לצאת ממנו, הם כבר נמצאים בו בכוח בצורה אטומה. אנחנו לא רואים על הילד עדיין שום דבר, הוא עדיין לא מדבר, הוא עדיין לא יכול להגיד לך דברי תורה. אבל כבר יש בו בכוח שיום אחד הוא יגיד דברי תורה. רק החוכמה צריכה עכשיו להוציא את זה מן הכוח אל הפועל, להגדיל את הכלים שלו, כדי שהפוטנציאל הזה תוכל לצאת באמת, תוכל להיות מציאות. אז זה התהליך שמתחילה עם החוכמה. החוכמה זה הכוח, איפה שהכל נמצא שם, בצורה אטומה. ואז בא כוח מעליה, והכוח הזאת היא מוציאה אותה לפועל. עכשיו, איך הוא קורא לכוח הזה? מי עושה את החקיקה? הוא אומר שב-32 נתיבות חקק מישהו, אז מי זה שעושה את החקיקה? אז השם הראשון שהוא קורא לו זה השם קה, יוד קי. עכשיו, כאשר אנחנו מסתכלים על האדם, אנחנו יודעים שהכוחות של היוד קי אלה הכוחות הרוחניים של האדם. מה זה הכוחות הרוחניים של האדם? זה החיות שחי בתוך המוח, אנחנו קוראים לזה יוד, והחיות שחיה בתוך הלב, אנחנו קוראים לזה היי. אז כאשר אנחנו אומרים קה, אנחנו מדברים על הנפש של הדבר. אז כמו שהגוף יש לו את 32 הכוחות, ומי שוכן בתוך הגוף ומי מנהל את הגוף, זה הכוח הרוחני, הכוח הפנימי, החיות שחיה בתוכו, אז אותו דבר כביכול, הבורא, הוא נמצא מעל ה-32 כוחות, וה-32 כוחות בשבילו זה כמו גוף, הוא מתלבש ב-32 שכליים כדי להוות מציאות, כדי לצאת מן הכוח אל הפועל. אז זה השם הראשון שאנחנו קוראים לו, אנחנו קוראים לו קה. כמו מן המצר קראתי קה. מה זה אומר לקרוא לקה? זה אומר שבן אדם נכנס פנימה. בן אדם מחפש את השור של החיים שלו, מחפש את השור של החיות הרוחנית של האדם, זה נמצא בשם קה. אבל זה, הפסוק אומר, כי בקה השם צור עולמים. שהקדוש ברוך הוא יצר את המציאות עם אותיות קה, יוד והי. העולם הבא, עולם של העתיד, הוא נברא ביוד, ועולם הזה נברא בהי. אז מי ברא את העולם הזה איך שהוא נראית עכשיו? הלבבות של בני אדם. למה נראית העולם איך שהיא נראית? כי הלבבות של בני אדם בנו אותה בצורה כזאת. כי זה הכוח אלוקי, שם הבן אדם מתחבר מהבורא. הוא מקבל חיות מהבורא והוא מתרגם את זה, איך הוא יעשה מזה עולם. אבל העולם עדיין לא מכוונת שהיא תהיה באמת שימושית לאדם. כי המוח עדיין לא יודע בדיוק למי הוא עובד. הכוח הפנימי של האדם היא לא מכוונת. אז העולם הבא, העולם העתיד, יהיה כאשר המוח יהיה נקי. כאשר מוח האדם יהיה נקי, אז גם הלב תקבל חוויה אחרת. אז העתיד נבראת תמרות יוד. העתיד נבראת כאשר בני אדם חוזרים אל הכוח הזה שאנחנו קראנו לזה גולם, החוכמה העליונה, החוכמה הפנימית, חוזרים אל השורש, ומשם הם יכולים לברוא עולמות בלי מספר. כמו שראינו גם בעבר, כמה עולמות נבנו בעולם הזה, כמה עולמות עשו אנשים, עשו מדינות, עשו עולמות, עשו תרבות, עשו דרך חיים, ואז זה קורס. ואז עוד פעם נבנה, ואז עוד פעם קורס. כי המקור, השורש, המוח והלב, יכולים לבנות בלי סוף עולמות, בלי סוף תפיסות במציאות, בלי סוף תרבויות. אבל השאלה היא תהיה כמה היא מכוונת לטבע האדם, כמה באמת היא מועילה. וזה כבר משהו שדורש את חוכמה. וזה אנחנו צריכים לחזור לשורש, צריכים לחזור ל-32 הנתיבות, שבהם חקק, קה, אחרי זה אומר שם הוויה. שם הוויה זה כאשר הקה מתקדם מעלה ומתחיל לצאת לפועל. ואז יש לו את הוו, שהיא ההמשכה למטה, כמו בגוף שלנו, העמוד השדרה, שמביאה את הכוח השכלי, מביאה את החיות הפנימית לתוך כל המערכת, לתוך כל האיברים. ואז יש את ההי האחרונה, ההי האחרונה היא השכינה, ההי האחרונה היא התוצאה.
התוצאה של מה שקורה בעולם, זה המצב העכשווי של הבורא. ככה הבורא עכשיו התלבש. אז הלבוש הזה, איך הקדוש ברוך הוא מתלבש? דרך האותיות. יוד, נכנס למוח, יש שפע במוח. A, אחרי זה יש את הרגשות של ההבנה, של הלב. אחרי זה וו, יוצאים מזה עמידות, ואחרי זה יש תוצאה. אז כאשר הקדוש ברוך הוא נכנס לעולם, איך הוא נכנס? הוא נכנס דרך החיות של האדם, וככה הוא פועל בתוך הבריאה. עכשיו, אם יש יצר רע בתוך האדם, אם יש כוחות בתוך האדם שמפריעים לשפע הזאת לעבור, אז השפע מסתבכת בדרך, ואז כאשר היא יוצאת, היא כבר לא יוצאת בצורה שהקדוש ברוך הוא כיוון אותה. היא כבר יוצאת בצורה מבולבלת, היא כבר יכולה לגרום נזק. אז התהליך הזאת, היא הולכת מהשם כה, מהחלק הפנימי של האדם, מהחלק הרוחני, והיא יוצאת עד שהיא נהיית שם הוויה. הוויה צבקות, אלוקי ישראל, כאן הוא כבר נותן לו שם על מישהו שנולד אחרי אברהם אבינו. וזה אנחנו נראה כמה פעמים, שיש פסוקים ויש דברים שכאן שמראים די ברור, שלא אברהם אבינו בעצמו כתב את זה, אלא כתבו את זה על החוכמה של אברהם אבינו, איך שהם קיבלו ממנו. אבל הוא מתייחס כאן לחלק פנימי שנמצא דווקא בתוך עם מסוים. וזה פלא גדול. כי אנחנו יודעים שכל העניין של הדת, כל הכוח של הדת, היא מגיעה ממקום שהיא מעבר לבני אדם. היא מגיעה ממקום ששם הבורא, עוד לפני שהיו בני אדם, החליט שהוא רוצה בבריאה, הוא רוצה שיהיה משהו. אז איך אנחנו אחר כך נגיד שדווקא אלוקי ישראל זה מי שברא את העולם? אם הפירוש של המילה אלוקים זה הכוח הפנימי שמהווה את המציאות. אז כל בן אדם ובן אדם, מי שברא אותו זה אותו בורא. איך אנחנו נקרא לבורא אלוקי אברהם? אלוקי יצחק, אלוקי, למה הוא דווקא אלוקים שלו? למה הוא לא אלוקים של כל אחד ואחד? מה ההבדל בינו לבין שאר אנשים שאנחנו נגיד, זה אלוקים שלו, אבל לא של מישהו אחר. וכן אנחנו מוצאים לדוגמה, שהקדוש ברוך הוא לא מייחד את שמו על מישהו חי. אי אפשר להגיד אלוקי יצחק, עד שיצחק כבר לא רואה, הוא כבר לא מסוגל בכלל לתפקד בצורה נורמלית, ועיוור נחשב כמת. אז אנחנו אומרים אלוקי יצחק, אבל עד אז אי אפשר להגיד אלוקי יצחק. מה המשמעות של הדברים? אלא הפירוש הוא כזאת. כאשר אנחנו מחפשים פה את הבורא, אנחנו מחפשים את השורשים של הבריאה. וזה מובן מאליו, שאנחנו לא נשיג את הבורא, בגלל שאם נשיג אותו, כמו שאומר הרמב״ם, אלה ידעתי וייסיף. אם אני ידע מי הוא, אז אני כבר הוא. ולמה זה כך? כי זה הדרך של הרוחניים. בגשמיות אנחנו אומרים, אני לא אתה, כי אני בגוף אחר. אבל ברוחניות אין גוף, אין מקום, אין הפרש בין משהו למשהו. מה שמפריש זה החוויה הפנימית, זה מה אתה מרגיש, מה אתה יודע, מה אתה עובר. אז בתוך העולם, בתוך הפנימיות, כאשר אתה מחפש את האלוקים, מה שאתה מחפש זה לא מי ברא. אתה מחפש מה נברא. מי ברא? השורש. מי זה השורש? כולנו. כולנו השורש. אבל לא כולנו מבינים את השורש. לא כולנו יש לנו גישה לשכל שהיא מופשטת מכל שאר הכישופים, מכל שאר השכלים, מכל שאר השקרים, שאנחנו נוכל להידבק במציאות, נוכל להידבק בשורש. אשר, כאשר אנחנו אומרים אלוקי אברהם, זה לא אומר שהוא הכוח שנותן לאברהם חיים. הוא הכוח שנותן לכולנו חיים. אנחנו קוראים לו אלוקי אברהם, כי אברהם אבינו לא עבד לשום כוח אחר, רק לכוח הזה. אברהם אבינו מצא את המציאות בצורה כל כך ברורה, שהוא לא התבלבל. ובגלל שהוא לא מתבלבל, אנחנו יכולים לקרוא לו אלוקי אברהם.
אלוקי אברהם, זאת אומרת שההשגה שאליו עבדה אברהם אבינו, היא הייתה מחוברת אל השורש, הייתה מחוברת אל האמת, הייתה בכוח אמיתי, שזה באמת פיתח אותו, וזה נתן לו להיות אברהם אבינו. בלי גישה לכוח הזה, הוא לא היה אברהם אבינו, לא היה יוצא ממנו מה שיצא. אז כאשר אנחנו אומרים אלוקי ישראל, זאת אומרת שאנחנו מכוונים לעבוד אותו בצורה יותר ברורה מכל שאר העמים. אנחנו מבינים בו ומכירים בו בצורה שאחרים לא מכירים בו, בצורה שאחרים לא יודעים אותו. וכן היא באמת שהגישה שיש לעם ישראל איך לגלות את המציאות, איך לגלות את הפנימיות, אין לשום דת אחר. כי הדתות, כולם בתכלס, בשורש של כל הדתות, זה לחפש את הנשמה, זה לחפש את החלק הפנימי של הבריאה. מי מנהל את הבריאה? אחר כך הדתות נופלים ומתחילים לעבוד לרעיונות ומתחילים לעבוד לכל מיני כישופים ובלבולים ודמיונות, וזה כבר, זה כבר לא הדת האמיתי, זה לא השורש. אבל בשורש, על מה נבנית דת? על לקשר את המוח, לקשר את החלק שחושב לנפש החושבת, לחלק הפנימי של הבריאה. אבל יש כוח בדיבור האדם, שזה מביא לנבואה, שהכוח הזה היא שמורה דווקא לעם ישראל. כי הכוח הזה מקשרת את הדיבור, מקשרת את הצלילים שאנחנו מדברים איתם, אל הכוחות הפנימיים, הכוחות המקוריים שיצרו את המציאות. עד כדי כך שבן אדם יוכל לעזוב את התודעה שלו, והכוחות ידברו דרכו. זה בעצם הכוח של נבואה, שהוא נותן לכוחות לדבר בעד עצמם. הוא מוציא דרך איך להוציא את עצמו מהמצב, איך להוציא את עצמו, להפשיט את עצמו מכל מה שהוא חושב, ולהעביר את ההנהלה של החושים שלו אל הכוחות בעצמם, שהם ידברו. ואז אנחנו רואים, וידבר אלוקים. מי זה אלוקים? זה אותם כוחות שאנחנו דיברנו עליהם עכשיו. הם יכולים לדבר. הם יש להם משהו להגיד. למה יש להם משהו להגיד? כי כל דבר, כל חוויה שאנחנו עוברים, זה בעצם הם מדברים. כל דבר שקרה פה בעולם, זה הם מדברים. הם לא הפסיקו לדבר מאז שנברא העולם. אבל כאשר עם ישראל נכנס למקום הנכון, במחשבה הנכונה, בכוונה הנכונה, והם מכוונים את עצמם ואת ליבם להתאחד, אז יצא דרכם דיבור של אלוקים, כמו שראינו במתן תורה. וידבר אלוקים וזכור הדברים האלה למו. כביכול אלוקים ידבר בתוך עם ישראל, בתוך כל העם, בבת אחד. אז זה הכוח שמתפתח דווקא אצל עם ישראל, ודווקא בשפה הזאת שנקראת לשון הקודש. היא לא שייכת לשום עם אחר, והיא לא שייכת לשום שפה אחרת. ובאמת המילה שפה בגימטריה שכינה. זאת אומרת, אי אפשר שיהיה פה שכינה של הקדוש ברוך הוא, אי אפשר שהאלוקים, שהכוחות האלה ייכנסו לתוך הבריאה, אם אין לנו שפה שעל ידם הם ישכנו, שעל ידם אנחנו נבין אותם, שעל ידם אנחנו נבין את הרצון הפנימי. אז דווקא על ידי השפה של האלוקים, שהיא לשון הקודש, אנחנו יכולים להביא את האלוקים לתוך האדם, וזה יש רק לנו, רק לנו יש את השפה הזאת. לכן כאשר אנחנו אומרים, אתה וחתנו מכל העמים, אז אנחנו אומרים, ורוממתנו מכל הלשונות. שנתת לנו שפה, נתת לנו לשון, שאין לאף אחד אחר. הפיתוח הזאת שרוצים לעשות עם עם ישראל, לא ניתן לשום עם אחר לעשות. רק אנחנו קיבלנו את ההדרכה איך לעשות את זה. ורק כאשר אנחנו נבין את ההדרכה, אז באמת השפה תשמש אותנו כראוי. השפה תביא אותנו לאן שהיא צריכה להביא אותנו. אז זה אומר, אלוקים חיים. מה זה אומר אלוקים חיים? אז תמיד כאשר אנחנו מדברים על אלוקים חיים, זאת אומרת שאנחנו רואים את האלוקים לא בתור דבר שהיה פעם, ולא בתור דבר שיהיה לעתיד, אלא אלוקים חיים אומרת שזה החיים בעצמם. מה חי בתוכי? מה נותן לי את האפשרות לחיות? מה נותן לי את האפשרות דיבור? זה אלוקים חיים. לכן כאשר מדברים דברי תורה שקשורים לפנימיות,
אנחנו קוראים לזה דברי אלוקים חיים. דברי אלוקים חיים, זה אומר שהאלוקים שהוא חי, מתגלה ומדבר. אז אם אנחנו ניגשים נכון לפנימיות של התורה, זה אמור להיות דברי אלוקים חיים, שאלוקים מדבר. שאנחנו רואים את אלוקים מדבר כביכול, אנחנו רואים במציאות, אנחנו רואים בחיים שלנו את האלוקים. ואין שום אפשרות, אין שום חוויה שהיא לא עוברת דרך אלוקים חיים. אלוקים חיים נמצאת בכל מקום. ושוב, המודעות שלנו, זה מה שבונה את העולם. המודעות שלנו זה מה שאנחנו מנסים לבנות. המודעות שלנו זה מה שנהרס במשך הזמן. האנשים הראשונים, כאשר הם התחילו לדבר, הם ראו את אלוקים חיים כל הזמן. הם לא שכחו. אבל כאשר הדיבור התפתח יותר, כאשר התחילו לדבר ולדבר ובלי להגיד כלום, אז האלוקים חיים נעלם. אנחנו כבר לא רואים את החידוש שבחוויה, אנחנו כבר לא רואים שזה נס, שבן אדם יכול לדבר. זה נראה לנו סדר רגיל, זה נראה לנו טבע. נתנו לעצמנו מילים ושכחנו את המציאות. אז אלוקים חיים זה אומר שזה תהליך, שאנחנו עוברים אותה, והיא חיה. יש פה אינטראקציה אמיתית. יש פה אינטראקציה בעלת משמעות ובעלת תוצאות. עם מלך עולם, כל שקאי, כל שקאי היא הכוח שבתוך הבורא שהתגלה על האבות, כמו שאומר הכתוב. וערה לאבות בכל שקאי, שמי השם לא נדעתי להם. שהאבות, הקדוש ברוך הוא התגלה אליהם בשם כל שקאי. מי זה השם הזה? אז אנחנו נראה תמיד, כאשר השם כל שקאי מתגלה, זה קשור לפרי וריביק. בדרך כלל הברכה שלו, הוא אומר, אני כל שקאי, פרייר וי. גוי קל גויים, מחלצך יצאו. או תמיד ידבר על הכוח הזה, כי זה הכוח שנותן צורה לעולם. זה הכוח שאומר לעולם די. מה זה אומר לעולם די? שהוא אומר כמה העולם יוליד ואיך יצאו הצורות שהעולם מוליד. הוא הכוח שמחליט איזה גדול יהיו הדברים שנמצאים בתוך העולם. זה השם של כל שקאי. ואליו עבדו האבות. זה היה הפתח איך אבות העולם הבינו את התפקיד שלהם בעולם. הם הבינו שכאשר הבורא נתן לאדם כוח כזה אדיר, שהוא יכול לייצר עוד מישהו, ולא רק שהוא יכול לייצר עוד מישהו, אלא דרך המחשבה שלו, יצטייר המחשבה והנפש שיצאו בתוך האדם שנולד, בתוך האדם שנברא, זה מראה את הכוח, הכוח האלוקי, שהקדוש ברוך הוא שם בתוך האדם. אז כאשר האבות רצו לעבוד לשם כל שקאי, מה הם רצו? הם רצו לעשות בשבילו עם, שהם ידעו איך לעשות את העולם בצורה נכונה. זאת אומרת שכאשר אברהם אבינו רצה לעשות את עם ישראל, מה היה התכלית שלו, מה היה הכוונה שלו? לרצות את כל שקאי. לרצות את החלק הזה, הכוח הזה של הבורא, שהיא מייצרת את העתיד, שהיא אומרת לעולם כמה יהיה ואיך יהיה ולמה יהיה, והם רצו איתו ביחד לבנות עולם יותר טוב. זה היה הכוונה. ולכן הבורא באמת, הברית, שהקדוש ברוך הוא עשה עם אברהם אבינו, זה שהוא נמצא קרוב ומתחבר ונדבק אל השם כל שקאי. שהוא מתכוון אל הכוונה, אל המטרה, כמו שהקדוש ברוך הוא כיוון. כמו שבאמת הרצון הפנימי היה. ועל ידי זה יכול לצאת עם ישראל. אז הברית היא ברית בין הבורא, לפי השם כל שקאי, היא בין האבות, שעל ידם יצא עולם יותר טוב, שעל ידם יצא עולם, יצא מציאות, ששם יוכל להיות השראת השכינה, שם יוכל להיות הכוח האלוקי בתוך הבריאה. וזה היה התכלית, וזה היה התפקיד, וזה היה ההנהלה של העם, הכל היה מכוון אל הכוחות האלה. כי כאשר נולד בן אדם, כאשר כל אחד ואחד מאיתנו נוצר ונולד, אנחנו נוצרים באותו תהליך כמו שנוצר העולם הגדול. מתחילה, כאשר אנחנו יוצאים ונכנסים לרחם האם ומתחילים להתפתח, ואז יוצאים לעולם, כל שלב ושלב בתהליך הזאת היא מכוונת בול
נגד העולם הגדול. איך העולם הגדול יצא מעין ואפס, עד שיצא להיות כמו שהיא עכשיו. וזה סדר העולם תמיד, שהקטנים והגדולים הם באותו פורמולה, באותו תהליך, באותו מורכבות. אלא ההבדל הוא בגודל, ההבדל הוא בסדר של הדברים, כמה הם מתפתחים. אבל התהליך ההתפתחות היא תמיד דומה אחד אל השני. אז ה-32 כוחות האלה נמצאים כבר בתוך רחם האם מתחילת הלידה. הם מתחילים להאסף, הכוחות האלה מתחילים להאסף מהמוח של האבא כאשר הוא חושב, ואז כאשר הדברים יוצאים לפועל, מתחילים הכוחות להתאחד אחד-אחד ולהאסף עד שנוצר מזה זרע, ואז כאשר זה נכנס לרחם האם ומתחיל להתפתח, אז כל הכוחות ה-32 מתפתחים בדיוק כמו שהתפתח כאשר נהיה העולם הגדול. ולכן הבן אדם נקרא עולם הקטן. וכן הוא אומר פה הרייבד בפירוש, ב-32 מתיבות פלות חוכמה אומר, צריך אתה לדעת שכל מה שברא הקדוש ברוך הוא בעולמו, כל מה שיש בעולם הגדול, כנגדו ברא באדם, נגד זה הוא ברא גם בתוך האדם כוחות. שנאמר נעשה אדם בצלמנו כדמותנו. שהוא אומר לכוחות של העולם, בוא נעשה אותו שיראה כמונו, שיש שכפול מאיתנו, שיהיה בקטן מה שאנחנו בגדול. וכל זה, למה הוא עשה את זה ככה? כדי שיתבונן מתוך הנגלה על סתרי החוכמה, כדי שיוכל להתבונן מתוך מה שהוא רואה, ולהבין את הסתרים של החוכמה. שנאמר, ואחרי אורי נקפו זאת, אם מבשרי יחזה אלוקה. מאחרי האור שלי, מאחורי האור, נמצאת השכינה, נקפו זאת, זאת זה תמיד נקראת השכינה. מה זאת זאת? זאת זה מה שנברא. מה הקדוש ברוך הוא ברא? זאת. מי זאת זאת? לך תראה. כל מה שאתה רואה, זה מה שהוא ברא. והיא נקראת זאת. וכל רגע ורגע היא במצב אחר. כל הזמן היא מתחלפת. הכל לפי הכוחות שנמצאים בה. אבל מה זה? זאת זאת. זאת שנמצאת לידינו. וכל פעם כאשר היא מתעדכנת, אנחנו צריכים להתעדכן כדי להישאר איתה, כדי לא לברוח מהמציאות. כי אז השכינה נשארת לבד. השכינה מתייבשת כאשר אנחנו מדמיינים דמיונות. אז אנחנו צריכים תמיד לחזור אל זאת. מי זאת? זאת. המציאות הזאת. זאת היא שקיימת עכשיו. זאת היא שהוא רצה. וזה מסתתר מאחורי האור. מאחורי מבשרי, איך זה אלוקה? מפירוש האיברים אשר נסדרו אחרי אורי ונחקקו זאת, רצה לומר עטרה, שזאת השכינה, עד שכל פרטיה וכלליה נחקקו באדם. כל הפרטים והכללים של השכינה, כל הכוחות שעל ידם מתנהלים העולמות, הכל נחקק בתוך האדם, ולכן מבשרי איך זה אלוקה. כאשר אני מסתכל על בשרי, ששם יש לי את כל האיברים, שהם הכוחות בעצמם, שהם ה-32 כוחות, משם אני רואה את האלוקה, משם אני רואה את הכוח, שמייצרת את כל הכוחות. כבר ביאנו לאל, שהיוד היא גולם לא צירה והיא החוכמה. החוכמה היא גולם, היא פוטנציאל, היא עוד לא יצאה לפעל. וגולם לגמטרי החוכמה. ולכך, כשם שהחוכמה העליונה ראשית כל נמצאים לך את הכל, כשם שהחוכמה העליונה, זאת אומרת, החוכמה שברא את המציאות, היא ראשית כל נמצאים, היא מתחילה. לא היה שום דבר לפני שהיה חוכמה. אנחנו לא יכולים להתייחס ההוויה לשום דבר בלי חוכמה, כי כאשר אנחנו מדברים על הוויה, על מציאות, אנחנו כבר מדברים על משהו שנוצר על ידי 32 כוחות. לפני זה אין לנו כוח לדבר ואין לנו אפשרות על מילים או על אותיות, או אפילו על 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 קוצו של יוד, כמו שאומר הזוהר. הכל חוזר רק אחרי שיצאו לפועל כוחות דרך החוכמה, ואז אנחנו יכולים לדבר עליהם. מה היה לפני, ומי היה לפני, ומי רצה שיהיה, כל זה אנחנו לא יודעים, ואנחנו לא יכולים גם לדעת. כי זה לא שייך אלינו, אנחנו לא שם. אנחנו מתחילים מהעומק שאנחנו נמצאים שם, ומשם אנחנו רוצים לסדר, לעשות כמיטב יכולתנו, שהמצב יהיה הכי טוב שאפשר, בזה שאנחנו. אבל מה נמצא מעבר אלינו, מה נמצא לפנינו, מה לפנים, מה לאחור, מה למעלה, מה למטה, אנחנו לא יודעים. אנחנו גם לא יכולים לדעת. ולכן, כאשר החוכמה מתחילה לצאת לפועל, אז היא נקראת גולם, והיא ראשית כל הנמצאים,
והיא גם הכי תקול. בסוף לא יהיה שום דבר אחר חוץ מה-32 כוחות, כאשר חוכמה מוציאה אותה מן הכוח על הפועל. ולא רק זה, היא לא רק הראשית והאחרית, והיא בכל. היא נמצאת בכל דבר גם עכשיו. היא נמצאת בתוכנו. היא זאת שמנהלת את האיברים שלנו. היא זאת שנותנת סדר למחשבות שלנו. היא זאת שנותנת סדר למחשבות שלי, כדי שנוכל להוציא מילים. כל זה, זה בכוח החוכמה. בכל דבר ודבר היא נמצאת, וכל דבר ודבר צריך אותה בשביל הקיום שלה. ונעלמת מכל. אין אפשר, אין אף אחד שמכיר אותה. כי אם מישהו יכיר אותה, זה אומר שהוא מעליה, שהוא יותר גדול ממנה. אבל אף אחד לא יכיר את השורש, כי הוא בנוי ממנה. אם אין אותה, אין הוא. אם אין הוא, היא עדיין קיימת. היא הייתה לפני שהוא נולד, והיא תישאר גם אחרי שהוא יעבור. אז אף אחד לא מכיר את החוכמה, אף אחד לא מכיר את הנתיבות לדעת בעצם מהם. וזה התהליך של הלימוד, וזה גם בעניין של המידות של הבורא, בספירות, וגם בעניין של האותיות ובטעמים, שאנחנו אף פעם לא נבין באמת את הכוחות בשורש. הרמה הרוחנית שלנו היא עד כמה אנחנו מפשיטים את הרעיונות המשובשים מהדברים שאנחנו מבינים, ועד כמה אנחנו מפתחים קשר רגשי ושכלי עם הכוחות האלה. אבל ההבנה האמיתית, לדעת באמת מה זאת ספירה, אפילו הנביא לא ידע, לא הכיר את הספירות עד הסוף, כי אי אפשר להכיר אותן. הם כוחות עליונים שהם יותר גדולים ממוח האדם, יותר גדולים מהנפש, ולכן הנפש של האדם לא יכול להכיל, כאשר היא מלובשת בתוך גוף, להכיר את הספירות כמו שהן בשורש. או כל שאר הדברים האלה שהם השורשים של המציאות. אבל כל שבן אדם יותר מתעמק ויותר מכיר אותם, אז היא יותר מתקרב אל הבורא. וככה נמדדו באמת גם אהבות העולם וגם הנביאים לדעת מי מעל מי ומי גדול ממי, כמו שאנחנו יודעים שמשה רבנו הוא הראש של כל הנביאים, זאת אומרת שהידיעה שלו הייתה יותר גדולה ויותר מדויקת מכל השאר. וכן כאשר אנחנו אומרים על שלמה המלך שהוא חכם מכל אדם, איך אנחנו מודדים את הדברים האלה? זה בכמה הם ידעו ברור את הכוחות, להכיר מה באמת מייצר אותנו ומה הם השורשים של החוויה, מה הם השורשים של המציאות, מה הם השורשים שמנהלים את הנפש. ועם כל זה אמר שלמה המלך, אמרתי החכמה והיא רחוקה ממני. כמה שהוא החכים וכמה שהוא ידע וכמה שהוא הכיר, הוא ידע על עצמו כמה הוא לא יודע. הוא הבין על עצמו כמה זה רחוק מאיתו וכמה זה רחוק מכולנו להבין באמת את השורשים שממנו נברא העולם. אבל מה שהכוחות האלה כן נותנים לנו, אפילו בהתחלה, זה לדעת מה לא נכון. וזה רפואה גדולה לנפש. כאשר יכולה לדעת מה לא אמת, ממה צריך להתרחק, מה אסור להאמין, זה כבר נותן לנפש ישועה, ואז היא יכולה להתחיל להתעמק במה כן נמצא, ואיך זה באמת פועל, מה באמת כן חשוב, ואיפה באמת צריך להשקיע אנרגיה. אז זה מה שהוא אומר, והיא בכל ונעלמת מכל. גם שהיא נמצאת בכל דבר, אבל היא גם נעלמת מכולם. ואי אפשר שימצא בלעדי הדבר מן הדברים. אין אפשרות שימצא משהו בלי החוכמה העליונה שימצא בתוכה. כן, היוד היא ראשית כל האותיות ואחריתם ונעמת בהן. כמו אותו דבר, היוד היא ראשית כל האותיות, כל האות מתחילה כאשר מצרים אותה עם האות יוד, והיא גם אחריתן ונעלמת בהן, היא נמצאת בתוך כל האות ואות, תמיד נמצאת יוד, כי הנקודות הם בונים את האותיות. כל אות היא נקודה שמתפשטת, אז הנקודה היא בעצם השורש של האות. כשם שהגולם מקבל כל מיני צורות, ככה יוד, הגולם האטום, מקבל כל מיני חקיקות. אז הגולם, הוא יכול לקבל צורות, זאת אומרת, יכול לקבל אותיות, אם יש לך נקודה, אתה יכול לעשות ממנו כל אותיות. אותו דבר, היוד מקבל כל מיני חקיקות. אז מה זה אומר אצלנו לדוגמה? אז אומר, היוד הזה, כשם שהגולם הזה מקיף לו מחוץ לרקיע, כן הקרח הנוירו, כן היוד הזה, מקיף לו סמלה דקם למאוד והיא לבוש וחשמל לכל הנמצאים. וכן באדם מקיף לדלת היחיות אשר במוחו, בדלת חדרי מרכבתו, סמלה דקה למאוד, היא בה מונח המוח. אז בתוך המוח, שהמוח נקראת היוד, כמו שאמרנו, אז בתוך המוח
יש את הדלת כוחות העיקריות שאנחנו קוראים להם המלאכים, שזה הדלת רוחות של העולם, כמו שאנחנו אומרים, וקבץ נידחנו מארבע כנפות הארץ. אז אם אנחנו מדברים על כדור הארץ, כדור הארץ אין לו כנפות, ובטוח לו ארבע. אז כנפות הארץ, אנחנו מדברים על הארץ הרוחני, שהיא יש לה ארבע כיוונים. והארבע כיוונים האלה זה ימין שמאל, שזה מיכאל וגבריאל, ולפנינו ולאחרינו, שזה אוריאל ורפאל. אלה הדלת כוחות, יש סביב להם קרום. והקרום הזה, זה מה שנותן כוח, נותן ייחוד ומאחד את כל הכוחות ביחד, כדי שיוכל לצאת מזה בן אדם. הדלת כוחות האלה בעצמם לא יכולים להיות בן אדם, רק כאשר יהיה כוח המאחד. זה מה שאנחנו אומרים, אנחנו רואים את זה במרכבת יחזקאל, שהוא רואה כיסא, רואה מרכבה, שיש שם ארבע חיות, פניהם פני אדם, כן? יש את האריה, יש את הנשר, יש את השור ויש את האדם, אבל האדם שיש שבתוך הארבע, זה לא אותו אדם שיש מעל הכיסא. מעל הכיסא, דמות כמראה אדם עליו מלמעלה. האדם העליון, זה האדם שמאחד ומייחד את הכל, שעושה מזה אדם. בלי האדם העליון זה לא היה בן אדם. האדם התחתון, נראה לי שזה הכוח של רפאל, כי האריה זה מיכאל, והשור גבריאל, והנשר אוריאל, והאדם הוא רפאל. אבל האדם שהוא יושב על הכיסא, זה הכוח שמייחד את כל הכוחות ונותן להם לצאת לפועל על ידם. אז זה נקרא המרכבה שבתוך האדם, שבתוך המוח, המוח נקראת חיה, בתוך החיה יושבת כוח פנימי, שאנחנו יכולים לחשוב על זה כאנחנו, אבל זה לא באמת אנחנו, כי אנחנו, כאשר אנחנו חושבים, זה רק הכוח החשיבה של החיה הזאת, אבל זאת לא היא. היא יותר גדולה מהחשיבה שלה. היא בבה יותר מהחשיבה שלה, היא בבה יותר חשובה גם מהחשיבה שלה. אז אנחנו חושבים, אנחנו כאילו הייצור שלה, אבל היא, החיה ששוכנת בתוך המוח, היא מתפשטת לתוך כל מערכת העצבים. ושם היא חיה. במערכת העצבים, כאשר היא יורדת דרך עמוד השדרה, היא מתפשטת ל-32 נתיבות. ואלה 32 נתיבות, אלה הם הכוחות שעל ידם הבורא ברא את הבריאה. זאת אומרת שמערכת העצבים של האדם, כאשר היא מנהלת את הגוף, היא מכוונת בצורה מדויקת ל-32 כוחות שעל ידם ברא הבורא את המציאות, שאלה מכוונים נגד ה-32 כוחות שעל ידם אנחנו מדברים. 22 אותיות ו-10 נקודות. וכל זה אומר שכאשר בן אדם מתנהל ביום, כאשר הוא עובר את היום ועובר כל מיני חוויות ועובר כל מיני אירועים, אז בעצם המערכת העצבים שלו מדברת, המערכת העצבים שלו מוציאה כל מיני צלילים, עושה כל מיני פעולות. אז זה הדיבור הפנימי, זה הדיבור הרוחני של האדם. ויש לזה משמעות פנימית, שגם שאנחנו לא נבין אותה, כי אנחנו לא מדברים את השפה הזאת, אבל כאשר אנחנו נגיד מדברים, אז יש את החלק הדיבור החיצוני, שזה המילים שאנחנו אמרנו, אבל יש גם הדיבור הפנימי, זאת אומרת איך המערכת הצווים שלנו הגיבה למה שנאמר, מה היה הדיבור הפנימי שלך, וזה צריך להיות מכוון. ובגלל זה כאשר בן אדם מדבר אחד בפה ואחד בלב, אז זה נקרא עובד עבודה זרה. ולכן רבן גמליאל, הוא שם שומר בבית כנסת, שאמר, כל מי שאינו תוכו כברו, אל ייכנס לבית כנסת. אם הוא לא תוכו כברו, זאת אומרת שהפה שלו לא מדבר אותו שפה כמו המערכת העצבים, אלא הוא מדבר אחד בפה, אחד בלב, מה שהוא אומר בפה הוא לא באמת מתכוון, אז הוא מעוות את המציאות. הוא מעוות את האפשרות לאנשים להבין את עצמם ולהבין אותו. ולכן הוא לא שייך לבית כנסת. הוא לא עובד לכוח האמיתי שברא אותנו, הוא עובד לכוונות אחרות. דיבור אמיתי חייב להיות נובע מהלב. כאשר בן אדם הוא מדבר והדיבור שלו נובע מהלב, אז הוא מייצר שמיים אמיתיים, אז הוא מייצר משמעות אמיתית, שאיתו אפשר לחיות, שאליו אפשר לבנות.
כי זה מבוסס על רגש אמיתי של בן אדם, זה מבוסס על לב, זה מבוסס על כוח אלוקי שבתוכו הקדוש ברוך הוא נתן את הכוח להוציא את את המשמעות של החיים מן הכוח אל הפועל, ולכן באמת הלב היא בגימטריה 32. הלב היא המלך שמנהלת את ה-32 כוחות שבתוך האדם. והמוח היא זאת שמוציאה את הרצון של הלב מן הכוח אל הפועל. כאשר הלב יש לה רצון, אז המוח מתחילה להוציא את זה מן הכוח אל הפועל. והמוח היא זאת שעומדת בראש של ה-32 נתיבי העצבים, נתיבי המערכת. אז זה מה שאומר פה, שהקרומים שנמצאים סביב למוח הם אלה שמסובבים את היוד העליון. היוד העליון נקרא הרקיע הנעלם. ועכשיו פה הוא נכנס ליותר בפרטיות, איך באמת החיה הזאת שוכנת על הכיסא, שנאמר ממה לרקיע של ראשם כמראה אבן ספיר דמות כיסא, דמות כמראה אדם עליו מלמעלה, והיא החיה הנזכרת. החיה הנזכרת זאת החיה שחיה בתוך המוח. ודאה אומר שאותו החיה יושבת על הכיסא היא החוכמה. כמו שאמרנו, זה האות יוד. היא החוכמה שיש בה בכוח את כל האפשרויות. כאשר הילד יוצא בכוח עם המוח שלו, המוח הזה זה אותו מוח שבתוכו הוא יחשוב את כל המחשבות שיחשוב במשך כל החיים שלו. כבר נמצא שם בכוח, כי החוכמה נתן לה את הכוח הזה. ועכשיו, כאשר אנחנו נבוא את החיים, אז הכוח הזה יצא מן הכוח אל הפועל. אבל זה לא משהו חדש, זה כבר היה שם. אין חשמל מקיף אותה החיה, וחשמל ההיא כמרי אש. שהחשמל זה כאשר החוכמה מתחילה לצאת לפועל ומתחיל לעבוד מחשבה. אז כאשר היוד הזה, שהוא בכוח הכל ויש לו פוטנציאל הכל, הוא מתחיל להחליט מה הוא יחשוב ומה הוא יהיה, זה נקרא חשמל. החשמל זה כאשר הדבר שהוא נקי, דבר שאין לו צבע ואין לו צורה ואין לו לבוש, מתחיל להתאבות, מתחיל לקבל צורה, מתחיל לחשוב משהו, מתחיל לראות את עצמו, מתחיל להכיר מה זה עולם. כל זה, זה יוצא מתוך היוד. היוד זה הכוח הכללי שיכול להיות הכל, שבכוחה להתפשט ולהיות כל דבר. וזה מה שהוא אומר, שמן הרקיע העליון, אשר ממעל החיה, מתפשטים ממנו נתיבות רבות, אשר בהם ישולח כוח ההרגש והשכל לכל איבר הראוי לו. כל דבר, כל איבר ואיבר יקבל חיות מהחיה הזאת, דרך הנתיבות של העצבים. ודרך הנתיבות של העצבים עובר שתי דברים. רגש ושכל. מידע, איך להזיז את האיברים, מה קורה בתוך העין, מה עכשיו שמעתי, כל זה עובר דרך העצבים, והכל מגיע לחיה, והחיה מתרגמת כל דבר עד שאנחנו מקבלים מזה חוויה. אבל הכוח עובר דרך העצבים, ואז החיה יכולה לנהל את כל האיברים, כל איבר ואיבר כמו שראוי לו. ודע כי לא יימצא שום הרגש ורצון זולת הנתיבות ההן. וזה החלק המאוד חשוב. שהוא אומר, זה לא מספיק שאתה תדע שב-32 נתיבות האלה אתה מרגיש ואתה יודע דברים. אתה אמור לדעת שכל מה שאתה יודע, אתה יודע דרך ה-32 נתיבות האלה. אין שום דבר שאתה יודע שלא הגיע אליך דרך הנתיבות. אז מה אתה מנסה להבין? רק את הנתיבות. כי מה אתה? רק הנתיבות. כי אין לך אפשרות להגיע לשום מידע חוץ מהנתיבות. וזה בדיוק מה שאמרנו לפני זה. שהחוכמה היא בכל, ואין שום דבר חוץ ממנה, ואין שום אפשרות שמישהו יכיר אותה. כי היא השורש. ובה כבר קיים כל הבני אדם שיבואו, לא רק שכבר היו בעולם, כבר קיים בתוך המערכת הזאת, אלא כל הבני אדם שיבואו גם לעתיד, גם לימות המשיח, גם לעולם הבא, כל האנשים המושלמים האלה, מאיפה הם נולדו, מאיפה הם נוצרו, מה-32 כוחות האלה שיש כבר עכשיו בתוכך. זה הגולם, זה הכוח
שבכוח הזה אפשר לעשות כל האפשרויות שיכול לצאת לתוך העולם. אז זה מה שהוא אומר, כי לא ימצא שום הרגש ורצון, זולות הנתיבות ההם. אלה הנתיבות, ובהם נעשה הכל. וכאן הוא נכנס קצת יותר לפרטים, לעצבים שהולכים לעין, לעצבים שהולכים לאוזן, מי שרוצה להסתכל, זה מאוד מעניין. אבל אנחנו לא ניכנס לפרטים. אז כאשר אנחנו מסתכלים על האדם, אנחנו רק נסגור עם זה, שלמד בית נתיבות, אשר בהם ישולחו הכוחות הנפשיות לכל האיברים. הכוחות הנפשיות, זאת אומרת, החיות, החיות לכל האיברים עובר רק דרך הנתיבות, רק דרך העצבים. ומשם מגיע הכל. כל הדמיונות שהיו לנו מאז שנולדנו ועד היום, הכל היה כי לא הבנו את המערכת של ה-32 עצבים, ולכן עשינו מזה כל מיני תבשילים, וכל מיני בעיות, וכל מיני הסכמות, והבנות, ודמיונות, וחזיונות, והכל בא מאותו מקור, מאותו מקום, שלא הבנו נכון את ה-32 כוחות שהם מייצרים את המציאות שלנו. לא הבנו נכון את הצרכים שלהם, לא הבנו נכון את הדרך שלהם, את הטבע שלהם. וזה, משם יצא הכל. ואז הוא מסיים את המשנה, בראת עולמו בשלושה ספרים, בספר וספור וסיפור. ספר ספור וסיפור, יש כאלה שקוראים לזה ספר סופר וסיפור, שזה אומר שכל המשמעות שאנחנו נותנים לחיים, כל המשמעות שאנחנו נותנים למציאות, היא באה על ידי מילים שגורמים לנו להבין משהו בתוך המציאות, שזה יגרום שאנחנו רוצה להמשיך את זה. אנחנו רוצה להתנהג בצורה מסוימת. אז אם אנחנו נגיד, נרצה שמישהו יתנהג בצורה מסוימת, אנחנו נספר לו סיפור על איך הדברים מתפתחים, ואז זה ייתן כוח שהמערכת העצבים הזאת ירצה לסיים את הסיפור, ירצה להמשיך את מה שהתחיל פה כדי שזה יתווה. וזה הכוח של נבואה, זה הכוח של התורה בעצמה, שהתורה רוצה לסדר לנו סיפור בראש, כדי שאנחנו עכשיו נסיים את הסיפור. ואז הנבואה תתקיים. זה הכוח של המילים, שאתה שומע שעם ישראל נכנס למצרים, אתה שומע כמה הם סבלו, אתה שומע שהקדוש ברוך הוא רצה להוציא אותם ולהביא להם תורה, אתה שומע כמה זה הסתבך בדרך וכמה עברו תלאות, אז מה אתה רוצה לעשות? אתה רוצה לעזור לעם ישראל ולסיים את הסיפור כבר. אז זה נבואה שמתגשמת בתוך האדם כאשר הוא מבין את הנבואה, כאשר הוא מבין את השורש של הדברים, כאשר הוא נכנס לתוך הסיפור, על ידי זה הוא מתחיל להוציא את הסיפור הזאת מן הכוח אל הפועל. הוא מתחיל להיות זה שקיבל זהות מתוך הסיפור. הוא רואה את עצמו בתוך הסיפור. וזה אפשרות שנוצר על ידי הלמד בית נתיבות. על ידי הלמד בית נתיבות אנחנו נסדר לו את המערכת עצבים שהוא עכשיו יהיה באמצע סיפור, ועכשיו הוא ילך משם ויתחיל להוציא את הסיפור הזה מן הכוח אל הפועל. וזוהי הכוונה של כל שפה, וזוהי הכוונה של כל סיפור, וזוהי הכוונה של התורה. הנפש והרוח זה חלק מהכלים שאיתם אנחנו בונים. זאת אומרת, זה המיקום, איפה אנחנו נבנה. אנחנו נבנה בתוך הנפש האדם. ואיך אנחנו נבנה, מי יהיה הפועל שיבנה? זה הרוח. ועל איזה תכנות, מה יהיה התכנון, מה הוא מתכנן לבנות, זה תלוי בחוכמה של הנשמה. אז הנשמה היא כמו המהנדסת, המתכננת, זה זאתי שידעת החוכמה מה צריך לבנות. הרוח היא זאתי שבונה, ואיפה היא בונה? בתוך הנפש. כי הרוח היא זאתי שמשתנה כל הזמן, הרוח היא זאתי שעושה את העבודה בפועל, הנפש היא זאתי ששוכנת, היא התוצאה יותר. הרוח היא זאתי שפועלת והנשמה היא מכוונת. הגוף הוא הנרתיק, הוא מחזיק את הכל. כי הוא הנפש והגוף, אנחנו לא יכולים להפריד אותם מרוב שהם דבוקים אחד בשני. זאת אומרת, מה שהעין רואה בתור גוף, השכל רואה בתור נפש. כי הנפש שוכנת בתוך הגוף. ההרגשה שיש לנו כאשר אנחנו שוכנים בתוך הגוף, ההרגשה שיש לנו בתוך התאים של הגוף, התפיסה הרוחנית שלה, לזה אנחנו קוראים נפש.
אז כאשר אנחנו תופסים אותם עם החושים, אנחנו תופסים את הגוף, אנחנו אומרים, הנה, בוא תראה את הגוף. כאשר אנחנו תופסים אותה עם הנפש, עם השכל, אנחנו רואים נפש. אם הבן אדם מוצא מעיניים, כל המקום שהוא מרגיש גוף, זה לא גוף שהוא מרגיש, הוא מרגיש את הנפש. אם הוא פותח עיניים, הוא מסתכל, הוא רואה גוף. אותו דבר שהוא רואה. באותם תאים. השאלה, הוא רואה מבפנים או הוא רואה מבחוץ? זה לא ראייה, אבל זה כאשר הבן אדם מתרגל לדעת שזה יותר אמת ויותר מציאות מה שעין רואה, אז מבחינת הנפש שלו זה ראייה. קשה לעשות את ההבחנה בעצם, שאתה בעצם מנסה כל הזמן להסתכל פנימה כדי לבדוק מה אמיתי ומה לא, כי אתה מסתכל. עד היום לא ידענו שיש משהו שהוא לא אמיתי. עכשיו מגלה שיש דברים שאין לו מציאות, כאילו, אתה רואה משהו והוא לא מציאות, שאיך הדרך היא להסתכל פנימה ולגלות מה המציאות. אז דבר ראשון זה שהקשר שיש לך עם דברים שהם מחוץ ממך, זה בטוח לא מציאות, זה אתה מקשר. שברור, כי כל אחד יוצר לעצמו את המציאות שלו, אני רואה נכון. דברים בצורה מסוימת, נכון, אז השאלה של להכיר את המציאות זה לא באמת לדעת מה קורה מחוץ ממך, זה לדעת מהי האמת שלך, איך באמת הלב שלך הגיב לאירוע. כאן יש מציאות. ואם הבן אדם... שום מציאות שאני יוצר לעצמי, כי יש בן אדם שהוא רגיש יותר וכל דבר יכול להפריע לו, ויש בן אדם שהוא פחות. אז כל זה, זה עדיין קשור לדברים שהוא סידר לעצמו, לאמונות שהוא סידר, לאיך הוא רואה את העולם, למה הוא חושב על מי שמפריע לו וכמה הוא אוהב אותו, וכל שאר הדברים, זה עדיין קשור בהמון דברים. אבל בסך הכללי, יש מציאות איך אני מגיב, איך אני עברתי את היום, איך השפיע עליי מה שהוא אמר. יש מציאות לא בגלל שמה שהוא אמר אמת או לא אמת. אבל כל דבר כזה הוא בעצם השפעה של שנים. בעצם כל דבר, כל מציאות שאני רואה בעיניים שלי, היא בגלל איך שגדלתי ומה שעברתי. נכון. אז אני גם יכול לראות את המציאות אף פעם, כי אם אין לי כפתור שעושה ריסטארט לכל מה שהיה לפני כן. לא, הכפתור הזה זה התהליך. הכפתור הזה זה התהליך. המציאות עכשיו שהסתבכת. אבל מהמציאות הזאת... אני כמה שנתחיל למחוק קובץ ולהתחיל... כן, אבל בכוונה אין אפשרות כזאת. כי זה לא היה, זה היה מאוד מסוכן למי האפשרות כזאת. על מי אנחנו נסמוך אחר כך, אחרי ששכחת את הכל שקודם בסדר. הפוך, מתוך מה שלמדת, למדת הרבה דברים לעשות והרבה דברים לא לעשות. עכשיו מזה תתחיל לבנות מציאות ששם אתה יכול להיות בנו. מתוך כל המידע ש... אם אתה תמחק את המידע, אז לא הרווחת ולא הפסדת, כאילו התחלת עכשיו. אבל יש כאן רווח שאסור לך להפסיד, אתה כבר שילמת את המחיר. זה כאילו אתה תיכנס לחנות, אתה תקנה את כל הרכיבים, ואז כאשר אתה יוצא עם כל הרכיבים, אתה אומר, לא, זה נראה מדי מסובך מה שאני רוצה לעשות, אני משאיר את הכל פה, אני אתחיל מאפס. אבל אז אתה לא תבנה יותר מהר. אתה מבין, אתה כבר קנית, כבר שילמת, תשתמש. אז המידע שיש לנו זה מידע כי אנחנו צריכים אותה. אז ככל שאנחנו לומדים איך באמת להשתמש, מה זה אומר? להכיר את האמת שבדברים. האמת הוא שנפגעת ממשהו. יכול להיות שמה שנאמר לא היה באמת אמור לפגוע, אבל האמת עדיין נשארת מה קרה בצורה כימיקלית בתוך הגוף, מה קרה בצורה נפשית לתוך המערכת, מה קרה לרוח, כמה זה המריץ אותו או כמה זה השפיע עליו שהוא כבר לא רוצה כל כך. כל זה, זה מציאות שרק כאשר בן אדם שקט, הוא רואה לעצמו. המציאות מדברת בעד עצמו. כל שאר הדברים, אנחנו לא אמורים לדעת אותם. אנחנו לא אמורים להכיר שום דבר מחוץ לעצמנו, כמו שלמדנו. אבות העולם, הם לקחו את כל הזמן שלהם והשקיעו את זה איפה? כדי להבין יותר את ה-32 נתיבות החוכמה. שם הם רצו להיות. בזה הם השקיעו את הכל. כי הם ידעו שמהשורש הזה, מהמקור הזה, הם יכולים לקבל הכל. אז למה שיחפשו בחוץ? למה שיחפשו במקומות שכבר סגור, שכבר אי אפשר לקבל משם? שזה רגעי. כאשר הם יכולים להיכנס פנימה ולהבין את הכוחות, שהכוחות האלה יהיו גם כאשר האדם יעזוב את הגוף, הכוחות האלה לא יעזבו אותו. זה כבר לא יהיה מערכת עצבים, אבל זה יהיה הכוחות בצורה יותר מופשטת, אבל אותם כוחות. איפה הרצון מתחבר כאן? הרצון? הרצון יש שלנו ויש של הבורא. הרצון של הבורא זה מה שהוציא את ה-32 הכוחות האלה
הכוח אל הפועל, מהעין ליש. כי הרצון תמיד חייבת להגיע לפני שקורה משהו. אז הרצון העליון זה מה שגרם שיהיה כוחות, שיהיה אפשרות, שיהיה. ולכן אותו דבר אצלנו, הרצון היא זאת שמנהלת את ה-32 כוחות שזה מערכת עצמי. הרצון היא נמצאת מעל המערכת והיא אומרת לה איך לצאת מהכוח הלפון. זה אותו דבר בדיבור. בכל מקום שאנחנו נסתכל אנחנו נמצא את אותו תהליך. הרצון עומדת מאחורי הדיבור ועל ידי 32 כוחות הדיבור היא יוצאת מן הכוח אל הפועל. הרצון של הדיבור הזאת, שאני מדבר אותה עכשיו, מתלבשת בתוך האותיות כאשר אני מדבר אותה. והיא מתרצית כאשר המילים יוצאים לפי הכוונה הפנימית שהיא רצתה להוציא לפועל. אז תמיד הרצון חייבת להתלבש בכוחות כדי שבכלל הכוחות יהיה להם תזוזה, יהיה להם תנועה.